לילה טוב עולם היום בלילה עם גורי, מכיר אחד את השני, נעים מאוד, קוראים לי אורי. סיפרו לי שמשטרה שומרת על כולם מפני צרה, עד שהצבע מתחיל לשחק תפקיד של מטרה. אין אלימות משטרתית, אין גזענות, אלפים יצאו להפגין שהשוטר ייקח חייל. אין אבסורד, חוסר עניין לציבור, זה סיפור מכור, מזל שלא איבדנו עניין ואת זכות הדיבור. 40% באופק ובאופק 50, זה משב שוויון, כולם כמעט רוצים. אם המשטרה טועה, יש את מח"ש, אין דאגה. שוטר חוקר שוטר, זאת פשוט הברקה. תגלית העונה, פטנט המאה, ניצבים מציבים את עצמם עם שוטרות במיטה. נגיעה שלו שריאליטי בהשראת המשטרה, אבל בסוף הכל יהיה בסדר. גורי לך לישון, כמה אתה מדבר? כולם יודעים שהיית קטן, חלמת להיות שוטר. זה לא מצב האומה, לא תהיה בארץ נהדרת. מדינה יפה אבל משטרה מחורבנת. זה לא משטרה אחי, זה פאקינג בית בושת. מזל שתכנון עם משקפיים ותוכנית בקשת. לא הכללתי את כולם, תבינו זה מוגזם. פעם אני אתיופי, נשבע בשר ודם. שוטרים גזענים עסוקים באפליות, כשהם עושים חיפוש בגוף זה לא רק על בנות. לסמוך על שוטר שיציל את המצב, זה כמו לשים פדופיל במשמרות זהב. גור הבלת אותי, כמעט ברחתי מהסצנה. שמעתי את הקול שלך, חשבתי את הסירנה. יש שוטר, יש שוטר, יש שוטר, יש שוטר, יש שוטר. לבשת כחול היום גם. צריך להגן על השוטרים במדינה הזאת. יאללה. יפה מאוד טופק, נחמד מאוד למר. השם הוא גורי אלפי, שם אמצעי נופר. שרתם די נחמד אבל בואו נעלה שלב. אתם קפה שחור חזק, אולי תה עם חלב. איזה גנגסטר שר בכלל, הכל יהיה בסדר. תגידו, אתם ראפרים או שאתם נומי שמר? אתם שניים על אחד, אין שום בעיה. תמיד חלמתי להיות הגבר היחיד בשלישייה. רק תחזיקו חזק, כי אני מטיס אתכם העירה. מחזיר אתכם לאמא מגולגלים בתוך אינג'ירה. באמת מצאתם לכם למי להיטפל? יש לנו את המשטרה הכי טובה בישראל, כי כל שוטר אצלנו אז חתיך יפה תואר, מהיר כמו בני סלע, קטלני כמו הבר נוער. זאת המשטרה, באים מכל מרחב, הם שמים טבע במעצרי השווא. אחים שלכם בכלא, סטטיסטיקה שולית, כל ניצב במשטרה בחקירה פלילית. טוב יאללה תתפנו, אני מרגיש בסכנה. אתם שני אנשים, מבחינתי זו הפגנה. המפכ"ל בא מהשב"כ, אני רק אומר, אז תדעו שיש לו עוד דרכים לגרום לכם לזמר.